שלום לקהל המאזינים לחלקו השני של קונצרט הפתיחה של סדרת צעירים במרכז, במרכז למוסיקה משכנות שעננים בירושלים. אנו מארחים היום את חמישיית המתכת מתזמורת צהל, החצוצרנים גיא פדר ודוד גלוך, נגן הבריטון עידן וליש, הטרומבוניסט סמי אלטרוביץ' ונגן הטובה גיא הרדן. היצירה הפותחת היא סוויטת הקרב של המלחין הגרמני מן הברוק המוקדם סמואל שייט. לסוויטה שלושה חלקים, קרב גליארדים, קורנט דלה רוזה וקנצון ברגמסק. שימו לב לפתיחה האנטיפונלית של החצוצרות. בבקשה. Thank you.
שמענו את סוויטת הקרב של סמואל שייט בנגינתה של חמישיית המתכת של תזמורת צהל. נשמעת שתי יצירות שנכתבו במקור לחמישיית מתכת. הראשונה היא סקרצו קצר מאת ג'ון צ'יטאם. השנייה היא רישומי ים מאת המלחין האמריקני איאן מקדונלד. לסוויטה שלושה פרקים. Maritime, Sunset Shanty, Hornpipe. בבקשה. Thank you.
Thank you.
שמענו סקרצו של ג'ון צ'יטאם וסקיצות ים של איאן מקדונלד בביצוע חמישיית המתכת של תזמורת צה"ל. היצירה הבאה בתוכנית היא הסוויטה מיוזיק הול סוויט של המלחין האוסטרי בן זמננו יוזף הורוביץ. הסוויטה היא בעלת אופי הומוריסטי ונוטה לכיוון הג'אז והמוסיקה הקלה. שמות פרקיה נושאים את האופי של המוסיקה: טריק סייקליסט, סופט שיו שפל ו... לי גרלס. זו אגב לא טעות, מילה ראשונה בצרפתית, מילה שנייה באנגלית. החמישייה תסיים את הקונצרט בקטע דיקסי של לוק פולק, מלחין אמריקאי, שם היצירה That's a Plenty, קטע קצר בעל טמפו מהיר וסוחף, ובעל משקלים סינקופטיים כיאה לסגנון הדיסקי. דיקסי. תודה רבה, בבקשה. Thank you.
Thank you.